niggas, we different individuals. Some of us be frontin', some of us is really criminals. Swimming in the women and money we never had. It's sad, rap to turn a good nigga bad. But like a tasto, I got for respect with no hassle. I'm still the same nigga, light-skinned, curly afro. What's up though? I'm still the same nigga, a super freak. I blow a G a week, cats be running rubber up the street. Rap niggas, all we smoke is endo. So every time we puff for $20 out the window. היי נטע, זו הבת המקסימה שלך. רציתי להגיד לך מלא מלא מזל טוב ושאני אוהבת אותך, ושגם שלפעמים את הרבה מציקה, אני פה ואת הכי יקרה לי בעולם, ואני מקווה שאת נהנית היום, ואני מקווה שאת נהנית מהחיים, גם אם אני מפריעה לך לפעמים. זה מאהבה ואני אוהבת אותך, והמון המון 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 נשיקות. בקיצור, תאהבי את עצמך ותאהבי אותנו, הכי חשוב, וזהו, מלא מזל טוב. נטע, מזל טוב. אני אוהבת אותך מלא, מקווה שנהנית ביום הולדת שעשינו לך, ובמיוחד מהקלטת הזאתי. ולמרות שגדלת בשנה, אני בטוחה שזה לא כל כך ישפיע לך, כי תמיד את כמו צעירה, מתפרעת וחוגגת איך שאת אוהבת, אז אל תתני לאף אחד להגיד לך משהו, ואם כן, אנחנו פה בשבילך. ואני אוהבת אותך מלא, ותזכרי תמיד, למרות שזה נדוש, אבל תמיד ללכת אחרי הלב, כי בסופו של דבר הוא צודק. ונטע, הופ, עברה עוד שנה. שיגעון. לא מספיקים להסתובב, ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ומה יהיה? כל הזמן מוסיפים. איך את אומרת? לא נהיים יותר צעירים. אבל שיהיה לך כיף, יותר משקודם. אני אוהבת אותך. ואופל אמרה, זה ברור. אוקיי, אז זה באמת ברור. באמת אין הרבה מילים לומר. 3, 2, בדיוק היום, לפני כמה שנים, נפלתי מהבטן ישר לעניינים, הולך להיות לי יום הולדת מדהים, מזל טוב מערוץ הילדים. זה היום שלי, ותפילו לי מתנות אליי, הבאתם ביי. תגידו לכולם היום זה יום מושלם, אני הרבה יותר גדול שהייתי אתמול. מבזק מיוחד, אני מרקה ליום אחד, יש לי עקרונות ואני אוהבת מתנות. אל תיגע לי בעוגה לי. עושה את מה שבא לי, זה היום שלי, מזל טוב לי. בדיוק היום, לפני כמה שנים, יצאתי מהבטן ישר לעניינים, הולך להיות לי יום הולדת מדהים, מזל טוב מערוץ הילדים. נטע, מזל טוב! Curly afro, what's up though? I'm still the same nigga, a super freak. I blow a G a week, cats be running rubber up the street. מזל טוב שתהיה עם הילדות שלה, יש לה ילדות גרובות, שכל הכבוד גם הילדות שחשבו ככה, לארגן ולעשות לה הפתעה. ומזל טוב, אדוני הריס. Curly afro, what's up though? I'm still the same nigga, a super freak. I blow a G a week. נטע, איפה נטע? איפה נטע? למה לא רואים את הנטע? נטע! לא, אין נטע, אין נטע, זהו, אין נטע. נטע נהנה, זהו. נטע הלכה הביתה, זהו. לנטע היקרה, תקחי את זה בשמחה, את מתנת הגיל ואת התרגיל, והכי חשוב, תזכרי את הילדים המקסימים שלך, שהם בעצם שווים את הכל, והם המתנה הכי יפה שהחיים העניקו לך, אז באמת תהני ממתנה כזאת, כי מתנה כזאת אין בשום מקום. כל טוב והמון הצלחה בכל אשר תעשי, ובכל שיתגשמו כל חלומותייך. מזל טוב. קודם כל שיהיה לך בשעה טובה, ושתהי גאה בילדים, ושהאור יציף את פתח ביתך, שלא תדעי צער לעולם, שתזכי ליהנות ולגדל את הילדים בנחת, באושר ובאושר. בזמן האחרון קצת התקרבנו, ואני נהנית לדבר איתך ולשמוע אותך. שיהיה לך רק נחת ואושר, שהשם ישמור אתכם מעין הרע ומפגע רע. ואני אוהבת אותך, שיהיה לך הרבה חיים טובים. ביי מתוקה.
נטע שלו, מזל טוב, יום הולדת, הפרחים לכבודך, זה 5 וזה 0 וזה 1, הכי קטנצ'יק, זה רק מתחיל, 1 ל 2 ו3 ו4 ו5 ו6 ו7 ו8 9 10 60. אז 251, אני מאחלת לך הרבה מזל טוב, הנה אני מחזיקה לידי פרחים, ושתעזרי לי כמו שעזרת לי במשך כל השנה, ושתהיה ילדה טובה כמו שהיית עד עכשיו ויפה, ותמשיכי, והנה הילד עומדת על ידי ומחייכת ומאחדת לך, רק טוב שבת בחיים, כי את חמודה ומתוקה ויפה שבעולם אחריי. ביי, מזל טוב. נטוש היקרה, הרבה מזל טוב, חיבוקים ליום הולדת שלך, של החיים מאושרים, עם הילדים והרבה נחת. אני מדברת פה בן אדם, אני דיברתי שטויות. טוב, מזל טוב. נטע, במידה שאדם מודדים לו, תמיד את רגילה לצלם אחרים, עכשיו מצלמים בשבילך, הרבה מזל טוב, באהבה מכל, בשם כל העמותה לחינוך בלתי פורמלי. Curly afro, what's up though? I'm still the same nigga, a super freak, I blow a G. נטע, פה גבריאל, מאחל לך מזל טוב עד 120. תהני מהילדים, שכולם שיסתכנו, שיבואו אלייך. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי, היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה, היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. כמה ימים שביליתי איתה, אמא שלי, כמה דמעות שמחיתי איתה, שלי, שלה, כמה דברים שגיליתי איתה, אמא שלי, כמה תקוות שתליתי איתה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. תמיד היית איתי גם כשהייתי לבדי. תמיד אהיה איתך אמא שלי.